והזוכה בפרס הצילום, בועז יונתן יעקב בתולים! שלום, ערב טוב, רציתי ל... רציתי להודות למאור על האומץ לעשות את הסרט הזה, אומץ שסחף את כולנו, לחברת ההפקה לסמית יונייטד קינג על האומץ להפיק סרט כזה, ואת השאר אני רוצה להקדיש לאבא שלי, זיכרונו לברכה, שנפטר השני. אבא שלי למד איפור בעיראק בגיל 15 והפך להיות מאפה ראשי בסרטים שם בגיל 17 ואז ברח לארץ לפני העלייה הגדולה ב-49 והפך להיות המאפה הראשון בארץ. לאט לאט הוא התחיל גם להפוך להיות מפיק, מפיק בפועל, סלח שבתי, תלת בלאומילך, סרטים כאלה. היה מהחלוצים של הקולנוע בארץ. בתור ילד אני זוכר שהוא עשה את זה בהרבה אהבה, הוא הפיק כמו ששחקן משחק, הוא הכיר כל מילה בתסריט, הוא ידע את הסרט על בוריו, הייתה לו יכולת מדהימה לראות את העיקר והתפל כדי להיות מסוגל להעמיד את הסרט שלא חסר שום דבר בשום מקום לאף אחד. תודה רבה לכל מי שבחר.